כל יום אנחנו מכירים נבחרת אחרת, אבל היום זה יום מיוחד, כי היום הולכים לראות את גמר ליגת האלופות, בזכות אייניקן נותן את החסות הרשמית של ליגת האלופות, שהטיסה אותי לגמר. דורטמונד מול ריאל מדריד. אז בואו נדבר על המדינות שלהם. בגלל שאת גרמניה כבר הכרנו, בואו נכיר את המדינה של ריאל. ספרד. היא היחידה שזכתה ביורו פעמיים רצוף. מוקדמות מוצלח מאוד עם 7 ניצחונות מתוך 8 משחקים. היא הנבחרת שמבצעת הכי הרבה מסירות ב-90 דקות באירופה, עם ממוצע של 657 מסירות ב-90 דקות. ספרד תשחק מול קרואטיה, איטליה ואלבניה. נראה מחר עם נבחרת נוספת, בינתיים הייתי שתפו לעקוב. לפני שנדבר על הנבחרת של היום, אני חייבת לספר לכם סיפור. ב-2018, כשעוד לא ידעתי שום דבר על כדורגל, חוץ מזה שיש כזה דבר, נסעתי להופעה בזאגרב בקרואטיה. אתם יודעים מה עוד קרה ביולי ב-2018? קרואטיה הגיעה לחצי גמר המונדיאל בהפתעה מוחלטת. אז לא התכוונו, אבל מצאנו את עצמנו בעיר שהיו בה את החגיגות הכי גדולות באירופה. כמובן שאנחנו נראות את המשחק על מסך ענק שהקרינו בכיכר, פצנו כל האוהדים בחירוף כשהם עלו לפאקינג גמר המונדיאל. שם ראיתי בפעם הראשונה את מודריץ', ומחר אני הולכת לראות אותו בגמר ליגת האלופות. הוא מלך ההופעות של קרואטיה, עם 174 הופעות במשחקת, שזה המון! לוקה השני שבחרתי להכיר לכם, סוטיץ', צעיר, אבל מבטיח, הוא משחק בזלצבורג יחד עם אוסקר גלוך. קרואטיה תשחק בבית עם ספרד, איטליה ואלבניה. יופ, התחיל גשם. מה אתם אומרים? קרואטיה תגיע רחוק גם הפעם? מתכוננים ליורו? היום שתי נבחרות בסרטון אחד. אלבניה וסלובניה. מה משותף לשתיהן? חוץ מזה ששתיהן מסתיימות בנייה, לשתיהן זו הפעם השנייה ביורו. היי, גם שנייה מסתיים בנייה. אז אמנם הן לא באותו בית, אלבניה עם ספרד, קרואטיה ואיטליה, וסלובניה בבית עם סרביה, אנגליה ודנמרק. כן, סלובניה תפגוש שוב את דנמרק, אחרי שבו מוקדמות, היא לא הצליחה לנצח אותה. והמדינות שונות לחלוטין, אלבניה וסלובניה. אגב, לא להתבלבל עם סלובקיה, זו מדינה אחרת לגמרי, עם שפה אחרת, היסטוריה אחרת ונבחרת אחרת. אבל היי, גם לאלבניה וגם לסלובניה יש מאמנים מוצלחים. סילביניו ברזילאי, שהיה שחקן אדיר, מאמן את אלבניה, ולסלובניה יש מאמן סלובני שזו הפעם השנייה שהוא מגיע לאמן את הנבחרת. אחרי שבפעם הקודמת הוא העלה אותה למונדיאל. הנה עובדת בונוס. הרבה שחקנים של אלבניה נולדו בכלל בארצות אחרות. גרמניה, ספרד, שווייץ, איטליה, יוון ועוד כל מיני. זה בגלל הגירה שנוצרה מקשיים כלכליים ופוליטיים שהיו באלבניה, בעיקר בשנות ה-90, אבל גם קודם. זה נחמד שמכדורגל אפשר ללמוד המון פוליטיקה, גיאוגרפיה ועוד הרבה דברים שונים. יאללה, מחר מתראים עם נבחרת שאני אוהבת במיוחד. יודעים מי זאת? הגיע הזמן להכיר את הנבחרת שאני הכי אוהבת, איטליה. בשביל זה דיברתי עם באג'ו ודל פיירו, אבל אז אמרתי, למה לא לחשוב בגדול? בוא נביא את אקרמן ומקדאוול. היי. היי. המומחים של איטליה. ספרו לנו קצת על איטליה ביורו הזה. אלופת אירופה. אבל החמיצה את שני המונדיאלים האחרונים, היא לא הייתה שם בכלל. אבל היא זכתה בארבעה. לכן ארבעה כוכבים. גם זכתה בפעמיים ביורו. ואפילו בסגל הנוכחי של ספלטי יש 6 שחקנים שהיו ביורו הקודם וזכו בו. דונרומה. בסטוני. ג'ורג'יניו. ברלה. די לורנצו. קיאזה. יודעים שאם תזכה גם הפעם, תצטרף לספרד, היחידה שזכתה פעמיים רצוף, ולספרד בגרמניה שמחזיקות בסין, שלא זכרת ביורו. יאללה, מחר נבחרת אחרונה, ואוטוטו מתחיל היורו. פורצה איטליה. בונג'ורנו.